תודה וכבוד למקור, ובתור חלקכם אני רואה לוקחים ברצינות ורושמים דברים, אז שיהיה לכם אפילו מקור להרת ולראות אם טעיתי פה ושם או להרחיב, כי כמה שדיברתי זה לא די, יש כמובן הרבה יותר מזה. המקור שלי הוא מתוך זה שאני חבר בעמותה שקרויה עמותה למלחמת העולם הראשונה, שהיא פעילה, היא קיימת ומטיילת באזור ומקיימת כנסים אחת לשנה, והיא מבחינת הכנסים והעמקת הידע נמצאת כרגע בעניינים של הכניסה לכיוון השרון, אחרי שהיא מצטה את עניין כל השפלה, ירושלים, באר שבע, השפלה, נתיב אנזק מה שנקרא, ולאחר מכן ירושלים והכיוון לעבר הירדן, כן, ליד אזור מצפה יריחו, וכרגע היא תיכנס לכיוון השרון ולכיוון השומרון והגליל עם משך הזמן. אז אחד מהפעילים ממקימי העמותה הוא אדם שפעיל מאוד בשדה בוקר במדרשייה שם, שמו עזרא פימנטל, והוא שנים עסק בנושא וכינס כאן חומר מכל מיני מקורות כולל תמונות והסברים, ואני התלבשתי על המקור שלו, נתיב אנזק, צריך להיות אנזק בראשי תיבות, צריך להגיד לאבי נבון שזה נפל תחת עינו ועבר בכל זאת. אנזק זה ראשי תיבות שקשור כמובן לאוסטרליאן, ניו זילנד, אוקסילרי קורפס, משהו כזה. הוא עושה הרבה מעשים טובים, אבל זה בסדר, אנחנו לא מקווים יותר מדי לרדת עליו. אז עזרא פימנטל, שהוא אדם עדין נפש, הוא זה שהוציא את זה, ואכן הכתיבה מאוד ראותה, טובה, מלאה בתמונות, מפות, שלא הראיתי כאן, כי זה גם קטן וגם היה גבול הזמן. תרחיבו ותסתכלו, אתם תראו במפות יפה איך הטורקים בעקבות האנגלים, בעיקר האנגלים, מרכזים מאמץ גדול מאוד בגזרה הזאת של לודז'. פשוט רואים את מערך הדיוויזיות, הדיוויזיות זה מה זה? זה אוגדות. האוגדות האנגליות מתרכזות, אוגדות, זה עצום, כל כך הרבה כוחות. מתרכזים לכיוון תל שריה, אמצע נחל גרר, בואכה דוג' ליצור פה מחץ גדול מאוד. טוב, זו הערה אחת שהייתי חייב לסיים. הערה שנייה, במרוץ הדיבורים שלי לא אמרתי דבר שמתקשר לטיול. אנחנו מסיירים באגן נחל חסי. אז שתי הערות לגבי עניין. אחד, שאל אותי זה שמצביע לפני רגע, למה אתה מקפיד לומר חסי בעוד שכולם יודעים שאומרים חסי? אז גם אני הייתי אומר חסי, עד שנפל לידי המקרה ולמדתי לימודי שנה מסוימת בארכיאולוגיה אצל גבי ברקאי. וגבי ברקאי מתמחה בתולדות, חוץ מזה אותו ארכיאולוג מהשורה הראשונה לימי בית ראשון, וירושלים, תולדות ירושלים, זה גם כתחביב, לא רק כפרופסור לארכיאולוגיה, הוא ממש כולו נטוע באווירה הירושלמית והר הבית. אז גבי ברקאי, יש לו דמויות שהוא מאוד מחבב, השקיע הרבה זמן בלימוד אותם. אבי הארכיאולוגיה המודרנית, לא רק בארץ ישראל, אבל בוודאי בארץ ישראל, הוא אדם אנגלי, הוא שמו פיטרי. ופיטרי, אמנם ההתמחות גדולה שלו היא אגיפטולוגית, אבל הוא חפר כאן, באגן נחל שקמה, את תל חסי. כי קודמיו חשבו שתל חסי הוא תל לכיש. שנים חשבו שזו העיר לכיש המקראית, ומכיוון שהייתה לה חשיבות עצומה, אז הוא בא אחר כך, אחרי קונדר, לחפור פה. והוא, ועכשיו אני מגיע לפואנטה, וגבי ברקאי שחקר אותו וראה שהוא מקפיד, וגם בתעתיקים במפות, רשמו חסי, חסי ב-H, ולכן הוא כל פעם היה גוער בנו שהיינו אומרים חסי בחמאה שפוכה. גבי הוא אדם רק שני, אדם טוב מאוד וידן גדול, אין ספק. עכשיו, ואנחנו מכירים אותו גם מהצבא, כן? בגלל זה נזכרתי למה אתה צוחק. אתה אומר פיטרי, אז אני אומר הוא היה פיטרולוג. כן, הוא, מי שרוצה לקרוא על דמות ססגונית, גאון עולם שיצר את כל שיטת החרסים שמתעדים שכבות, כל השיטה שהארכיאולוגיה היחסית לתיארוך עובדת על פיה, ילך וילמד מה זה פיטרי המציא. וכיוון שהוא היה גאון, אשתו דאגה כשהוא מת להעביר את ראשו ללונדון. אז מבינים שהוא אדם מאוד מיוחד, וגבי אוהב את הדברים האלה. זה הערה שנייה. הערה שלישית שקשורה לחסי, עוד שנייה,
היא זה שבתוך שתי הדברים שאמרתי שהתחיל המרוץ בפלשת ורצו במשך כמה ימים מכאן ניצלו את ההתמוטטות של המערך הטורקי שבחלקו היה מכוון, זאת אומרת לאחר שהם ראו שהם לא מחזיקים מעמד באזור של שריה, כן? הם פשוט קיפלו את עצמם כדי לא לאבד את כל העולם, אלא להציל כוחות הטורקיים ולהקים עוד קו כמו שאמרנו, כן? זה חלק מהתפיסה שלהם. אז חלק היה התמוטטות וחלק היה נסיגה מרצון, שיפור עמדות לאחור, משמעותי. ובכן, בתקופה הזאת שרצו בשפלה כ-4-5 ימים צפונה, נוצר מה שהייתם מצפים בכל צבא, נתק גדול לוגיסטי בין העורף הבריטי, בקצבים של אז, ללא דרכים סלולות בארץ, שלא רק מים צריך, צריך אוכל, צריך תחמושת, צריך עזרים למיניהם, תחלופה לכלי נשק, כוחות רעננים. ואז קרה משהו שבשבילי הוא חידוש, כי ראיתי אותו עכשיו בספר הזה ואני מביא את תשומת לבכם, הוא לא אנקדוטי. בשפך של זיקים, בשפך של ואדי חסי, של נחל שקמה, נחדו אסדות נחיתה בריטיות ודחפו אספקה שהביאו ממצרים. בצורה כזאת קיצרו את הדרך לארץ ישראל, קיצרו את כל ההליכה בסדרות מסע ענקיות עצומות וארוכות ופגיעות לחיל האוויר הגרמני שהסתובב. וקיצרו מגע ודרך אל הכוחות הקדומניים ודחפו אליהם כוחות. דרך אגב, אם מישהו זוכר, כשהיינו ברחובות הראינו שהבריטים הביאו איתם גם סירות נחיתה. הם לא ידעו לא רע מה קורה בארץ מבחינת בארות ונחלים, ובכל זאת הם הכינו עצמם לחציית הירקון ואולי לפה ושם מקרים שבכל זאת יהיו מים. ואם הכוחות הקדומניים, למשל ברחובות יש צילום ביקף שישבנו בו אז, של פלוגה של סירות נחיתה שהולכות על גבי גמלים ועל גבי עגלות, נגררות אחרי הכוח במקרה ויהיה צורך. זאת אומרת, הם היו, אנחנו לא צריכים לזלזל, זה 100 שנה אחורה, יש שם הכל, יש חיל אוויר, יש אין טילים מונחים, זה ירדן, אבל יש דברים חכמים שהיה להם הדבר הזה, כולל טנקים. עכשיו לשאלה שלך, אם היא קשורה לזה, אתה אמרת שתגיד לנו למה מקורה של סדרות שלהם. עניתי לכמה שהלכו לידי. אתה לא אמרת על סדרות, אמרו לי שמישהו דיבר על זה. דיברתי על המעברה. כן, זה המעברה. אוקיי, אז סדרות קשור למעברה. תחילתה של סדרות במעברה. קרי, מקום, הביאו עולים עם מסעיות, כמו שאתם מכירים את הדגם, הורידו, אמרו להם שזה 5 דקות מתל אביב, ושמו אותם פה. אולי היום עם הרכבת זה 30 דקות. גם יותר. בכל אופן, הוריד אותם, וב-1950 נוסדה מעברת דורות. למה דורות? דורות גבים. אפילו גבים? אולי הייתה עוד מעברה אחת? דורות מקף גבים. באותו מקום? אני יודע שזה ביבים. אז אולי הייתה גם בגבים בדרום? גם הייתה. לפי המקור של יהודה זיו, שאני נסמך עליו, לא יודע מעבר לזה, אין לי ידע אישי בעניין המעברה. היה לי מספיק מהמעברה של יד הכפר שלי. הרבה מכות חטפתי מהם. גנבו לי גם כלב, הרבה צער הם גרמו לי. מה? בכפר אונו? אני קורא לו כפר כי אני זקן. אז בוא נחזור. אז בוא נחזור לעניין. אז אני אומר, ובכן, כמה מעברת דורות, אומרים לי שהיא גם דורות גבים, למרות שזה קצת טוב, זה אומר אותו מרחק בערך. כי אלה היו יישובים הקרובים, זאת אומרת היישובים הערבים כבר נמחקו, נעלמו מן המפה, אז אם רוצים לתת איזשהו שיוך, נתנו ליישוב הקיים, בר הקיימה הקרוב, במקרה הזה, אני יודע, דורות. וזה היום במקום, בצומת בדיוק של הכביש הזה, בצומת החיבור לכביש 232 נדמה לי, הכביש שמגיע מגבים לצומת גולן, לצומת גבעתי, שם יושבת איבים, שם הייתה המעברה. המעברה הזאת, לא היה להם, תושבי המעברה, לא היה להם יותר מדי ממה להתפרנס פה באזור. אז כדרך העולם, הממשלה דאגה, וכמו שיהודה זיו אומר, על פי רעיון שאלה מפקד הגדנה דאז, ליצור עבודות דחק שבו ייערו את כבישים על ידי שורות של עצים, מה שלמדו מהבריטים. עוד הבריטים נהגו לשים ברושים, אני זוכר בכפר שלנו את הברושים בדרך לתל השומר וכדומה, להצליל את הכביש וגם להסתיר שיירות צבאיות, זה חלק מהרעיון היה. ואז הוא אמר, בוא נעשה את זה, אנחנו קרובים לגבול, בוא נשים פה אקליפטוסים. ואכן תושבי מעברת דורות התגייסו, גויסו לעניין, פרנסו מהעבודות דחק האלה, ותוך שנתיים פינו אותם ונתנו להם שיכונים במה שיקרא שדרות.
למה סדרות? כי ועדת השמות אמרה, אתם יצרתם סדרות של עצים לאורך הכביש, הכביש שהולך לצומת גבעתי, הרי אתם סדרות. וככה נוצר השם. זה הליבה דה, בעיניי מפקדי, יהודה זיו, הספקת אותי להיות איתו? בגלל הסדרות של האקליפטוסים, לאורך הכביש הם עסקו בזה. ועכשיו לענייננו, קחו אוויר. עכשיו קחו אוויר ואנחנו מתחילים דף חדש, בסדר? נשתדל לקצר. אנחנו נמצאים בכניסה לדורות. השטח קורא לנו להתעסק פה, ואני מצמצם את זה, לשני נושאים יחסית גדולים שהם גם מייצגים את כברת ארץ הזאת שאנחנו נמצאים בה, שאני כל הזמן מדגיש את זה, נקרא לזה גיאוגרפיה רגיונלית, שמתקשרת לזה שמצפון לנו יושב היישוב היותר מפותח של הארץ בתקופת המנדט, ומדרום לנו זה משהו שהולך ומתפתח, ובכל מקרה הוא צעיר, רענן וקטן יחסית. החוליה הזאת היא חוליית קשר. דורות מייצגת את זה. אנחנו בסיור הקודם, אז אני רוצה לשים דגש אחד על עניין ההתיישבות בנגב לקראת מלחמת השחרור, בעשור שלפני מלחמת השחרור, שאז נעשו פה דברים משמעותיים שאפשר לדבר עליהם ולראות אותם במפה. והנגב חב את קיומו היום, בכלל מדינת ישראל חבה את הנגב, חבה חוב ליישובי הנגב בזה שהם גרמו לזה שהנגב הוא חלק ממדינת ישראל כחזונו של בן גוריון. וכמובן זה גם קשור לזה שבן גוריון הקים את היישובים האלה, דחף להקמת היישובים. אז זה סובב אחד, ציר אחד, עניין ההתיישבות הוא עניין מאוד שיכול לקחת המון זמן, אני אשתדל מאוד מאוד לקצר, ואני גם לא רוצה להגיד שאני בקיא בזה. יש לנו כאן את זוהר, שזה ממש התחום שאהבת חייו, והוא גם מתוך משפחות שהיו חלק מזה, אז מה אנחנו צריכים יותר? שורשיו נטועים בזה. ודבר שני, יש פה עוד, אדרבה ואדרבה. ועניין שני הוא עניין של חיל האוויר. התחלנו לגעת, אמרנו חיל האוויר גרמני, הוץ', שריה בנחל גרר, מנחתים חשובים בהיסטוריה של התפתחות התעופה בארץ ישראל. אנחנו קופצים קדימה, אנחנו מגיעים לתקופה של מלחמת השחרור. כוח המגן היהודי יפתח לעצמו בהכרח גם כן זרוע אווירית, חייב. דיברנו על זה ארוכות בנען. אז כמו שהיה ברמלה, אמרנו, התיישבו על מערך מנחתים גרמני ממלחמת העולם הראשונה שהיה בריטי אחר כך, כן? אז גם פה במקרה שלנו זה משהו דנובו, משהו מתחילתו, יקימו זרוע של חיל האוויר. ובגלל הבעייתיות שנוצרה בין היישובים הקטנים האלה שבדרום, בגלל המרחק והיא הרצף הטריטוריאלי, תקום התפתחות של חיל האוויר, של זרוע של חיל האוויר, או נקרא לזה בשמה טייסת, שתתפקד בדרום, טייסת הדרום. ולדורות יש חלק גדול, כמו שכבר מי שהספיק לקרוא בשלט, בעניין הזה. ולכן זה נקודה שנייה. עכשיו, היא לא עניין בטל ב-60, מכיוון שלא רק שזה עזר מאוד ואולי אפילו הציל את הדרום, זה מתקשר לי גם ברצף עם יישוב נוסף קרוב שישנה קרוב אלינו, ובואו נסיים את המסלול, רוחמה. וגם רוחמה קשורה כמובן לענייני אספקה אווירית לדרום. למה רוחמה ודורות? שוב, עניין גיאוגרפי פעוט. הם יושבים בדיוק על הציר הזה שחוצץ בין הארץ הנושבת, בין ברטוביה, בין כפר ורבורג ובין נגבה, שהיא עדיין יחסית חלשה אבל בכל זאת קיימת, לבין האזור הזה. אז הם הופכים להיות הנקודות שמשם זה קצה הגזרה, רוצים חיל האוויר לא רחוק מדי אבל לא בלב ההפגזות, ממש בתוכו, אז הם ישבו בשוליים. אז יהיה לנו פה מנחת גדול מאוד שקשור למבצע אבק, שישב בקצה רוחמה ליד שדה צבי, ליד מושב שדה צבי, ממש סמוך. ויהיה לנו את המנחת שלהם, של דורות, שישמש את טייסת הקרב וההפצצה של הנגב, שהיא כולה מספקת במשהו בסביבות 2-3 מטוסים מעת לעת, גם היו מזיזים אותם ממקום למקום, אז בגדול רוב הזמן שני מטוסים. כן, מטוסים קלים כמובן, מטוסים קלים. טוב, עכשיו, אז דבר דבור על אופניו, אז נתחיל בעניין של ההתיישבות. אני רוצה לרוץ, אז כדי לקצר, אני רוצה לקצר, אני מקווה שאני אצליח גם לקצר. אני מפנה אתכם לספר שנקרא עידן,
עידן 6 של יד בן צבי, שמרכז מאמרים על העניין של הנגב, יישוב הנגב בין 1900 ל-1960. למה 1900? כי יש לנו עניין עם רוחמה, ויש לנו עניין עם משפחות מסוימות שישבו כבר בבאר שבע, בבאר טוביה. זה לא קרה שהציונות הצמיחה ביום אחד מדינה, יש שלבים, כן? אז כבר ב-1900 מעניין לראות מה קרה באזור. עכשיו, אז יש לנו מפה מתוך המאמר הזה, מאמר שכתבה גיאוגרפית היסטורית ששמה רות קארק, חתנת פרס ישראל, שכתבה המון דברים, והיא מסכמת את העניין של המאמץ התיישותי. אני מתנצל שהמפה לא מאוד גדולה, ואני גם מתקשה להסתכל עליה כשהיא הפוכה, אבל נשתדל. אז אנחנו, אם אנחנו זוכרים את הטיול, יש פה מישהו שהיה איתי בנגבה? כן. כן. אז יש פה, אז נגבה היא הקצה של חומה ומגדל, של המפעל ההתיישבות הגדול הזה, פחות או יותר, נכון? 39 זה בערך סוף התופעה. אבל אחרי נגבה, נגבה היא סוגרת, לא? עכשיו, אם אתם זוכרים שדיברנו על מה המשמעות של השם נגבה, זה ברור, לכיוון של הנגבה, נגבה, היי הכיוון. ולכן נגבה היא הראשונה שנאחזת בקרקעות של הקרן הקיימת. בכלל, כל היישובים שנדבר עליהם עכשיו, כל המערך הזה של ההתיישבות, הוא מערך מודרך, הוא מערך מתוכנן, הוא מערך שמונחה על ידי המוסדות הלאומיים, על רכישות קרקע מסודרות, על הקצאה של מקורות פרנסה ככל שאפשר. הכל בא בעצם מלמעלה כלפי מטה, כולה, אבל מלמטה צומחים הגרעינים וההכשרות שמכינים את עצמם לענות לצורך הלאומי הזה. זאת אומרת, זה מפגש בין שני הדברים האלה. ואז... אף לי משהו, מה היה? היה לי מפה, הייתה לי, צריכה להיות מפה ביד של הגילאים של היישובים. יוצאתי, הרזקתי אותה ככה לפני רגע. זה זאת. מפת 3 ו-4. להפוך. להפוך והפוך פה. זה אני גם ארצה. טוב, חברים, אז נגבה ראשונה 39. עכשיו הצורה שההתיישבות נעשית, אני לא רוצה להיכנס כבר לרקע, תכננתי לדבר איתכם על העניין של הצו של הבריטים, החוק של הבריטים על אי רכישת קרקע בשנת 40, מיד אחרי מאורעות 36-39. בגדול, מה שאפשר להגיד, רואים את זה יפה במפה, שאחר כך אם תרצו אני אראה לכם אותה, רואים שיש גוש שחור אפור גדול מאוד שבא מדרום לאזור כפר ורבוק רחובות, משם ודרומה. זה אזור שהבריטים לא מרשים לנו לקנות אדמות ולא מרשים לנו להתיישב. כך גם בגליל, כן? וכמובן באזורי ירושלים והר, כן? מה שהספקנו לקנות לפני זה, אז לא נותנים לעלות, אבל יש לפחות קרקעות רשומים, ולפעמים נותנים קצת לעלות. בגדול האזור הזה הוא אזור מוחרם, אזור שזה עבירה לעלות עליו, ולכן יש קושי גדול מאוד להסתדר עם הבריטים ביישום הזה. הם יוצרים חריגים וזה קורה. זה עניין אחד. עניין שני הוא שתוצאה מזה שמה שאפשר לעלות זה בכל זאת קרקעות שנרכשו עוד קודם, אז יש צברי קרקעות, צברי אדמות, גושים שעליהם אפשר להתיישב. עכשיו, הרכישה של הקרן הקיימת כאסטרטגיה תמיד הייתה יצירת גושים, לא לקנות ספורדית פה דונם ושם דונם במרחק של עשרות קילומטר, אלא ליצור איזשהו מערך של יישובים יחסית סמוכים. לכן אם נסתכל על המפה שאני עכשיו כן מוציא אותה, קצת קשה לראות, אפשר יהיה לראות מבחינת הגילאים, תסתכלו במאמר, אפשר עכשיו למצוא אותו באינטרנט, כי יד בן צבי העלה את המאמרים שיוצאים מספרייתו לאינטרנט. זה נקרא עידן, עידן 6, אוקיי? תחפשו שם את המאמר.
אז אתם יכולים לראות שההתקדמות דרומה, חוץ מהמקרה של 11 היישובים, שבגלל הכמות הם בפיזור הרבה יותר גדול, כל שאר ההתקדמויות של התיישבות הם מעין עקב בצד אגודל, אחד אחרי השני. דהיינו, אם התחלנו, הכנסנו טריז ראשון בנגבה, כן, על אדמות בית אפה, הרי שאנחנו נלך דרומה, אז באופן צפוי, מי שיבוא אחר קו יהיה לא רחוק במיוחד מנגבה. ואכן דורות היא באה אחרי נגבה. אנחנו רחוקים מנגבה בקו אווירי, אני חושב, 10 קילומטר, 15? אין אפילו 15. לא, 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 לא כל כך הרבה. לא כל כך הרבה. נוסעים 10 דקות ברכב. במהירות של 80. בכל אופן, תבוא דורות, אוקיי? ואחרי דורות יבואו גברעם ובארות יצחק ונירעם. סליחה, גברעם ראשון, אחר כך נירעם, בארות יצחק, ו... על המפה יש לי את זה. נירעם, בארות יצחק, 43, ויד מרדכי. קרובות אחת לשנייה, מרחקים של קילומטרים בודדים, אוקיי? וסוגרים את הפינה ליד הרצועה, ליד בית חנון, סוגרים את הפינה הזאת. ואחר כך, זה היה 43, אמרנו 41 דורות, 42 גברעם, קצת מצפון יד מרדכי. אחר כך יד מרדכי, נירעם, שהיא ליד שדרות, ובארות יצחק, שהיא ליד אלומים של היום, אוקיי? סוגרות הלאה. רגע, ניצנים זה... לא יודע, אבל זה לא הגוש של הנגב, אז זה לא עלו בהתיישבות הזאת. זה גם לא מתו מפלגה. בכפר דרום. ואחר כך, ב-46 יקומו במוצאי יום כיפור, וזה קשור לאזור הזה, כי כל ההתארגנות, רבותיי, לצאת ולהקים מפעל של 11 יישובים, תצא מרוחמה, פה לידינו. מפה כל המבצע יצא, פה כל המסויות יאספו לקראת יום כיפור, ומוצאי החג, מוצאי המועד הזה, יצאו להתיישב בנגב. 11 יישובים אלה מפוזרים כבר. רגע, רובי, דילגת על הזמן של רוחמה. מתי רוחמה הוקמה בעצם? רוחמה זה סיפור מסובך. לא רוחמה של 1912. רוחמה הקיבוץ, 44. רוחמה הקיבוץ של 44. צודק, הערה טובה. באמצע בין 43 של יד מרדכי, נירעם וכדומה, שאמרנו שלושה את היישובים, יש לנו תחנה של 44 של רוחמה השומר הצעיר. יש חוות קדומות של משנת 1900 ומשהו, ו-11 ואילך, שנדבר עליהם כשנהיה ברוחמה, אבל הקיבוץ בנימינו ראשיתו אז, ב-1944. עכשיו יש לנו 46, אמרנו 11 נקודות, ב-47 שהמובילות שביניהם בדרום, רגע, קפצתי על המצפים. כן, 43. המצפים, שלושת המצפים שיש פה זיקות. אגודת 34. נכון, אז זה שלושת המצפים, 43, בית אשל, מעין משולש כזה, בית אשל, רביבים, גבולות. כמה שלושה וארבעה? שלושה ב-43, וארבעה ב-44. אוקיי. טוב, ואחר כך, ב-46 אמרנו את הפיזור הזה, זה מתחיל בגלעון, בקו של אזור מצפון לקריית גת של היום, מגלעון שם, שזה קו נגבה הים פחות או יותר, פלוס מינוס, וילך עד אזור גבולות. גלעון וקדמה בצפון. וקדמה, אתה צודק. קדמה מול הקו של כפר מנחם של היום, פחות או יותר. כך משכנת הנגב. מי שרוצה לזכור, כך משכנת הנגב, זה ראשי התיבות, זה פטנט של קורס מורי דרך. זה פטנט של קורס מורי דרך, זה לא... ברור. לא המצאתי את זה. ללא אצבע של מורי דרך. אז זהו, 3-4 זה גם קורס מורי דרך. אני קורצתי מחומר. אהבתי את זה. בסדר חברים, אז הגענו ל-46, לא נכנס לכל היישובים, מגיע להם הקבוב עד אין לי יותר מדי זמן. אז בגדול, המערך, עכשיו ב-47 יש לנו עוד עיבוי מסוים, לא גדול, ב-48 על רקע הבעיה, שישה יישובים נוספים, ואחר כך ב-48, ממש בסמוך לנו, יושב קיבוץ ברור חייל, הוא יושב על נחל שקמה. זה לא אתרו המקורי, הוא זז לאחר שקמה המדינה, משהו כמו 2 קילומטר, הוא מוקם כסוג של היאחזות נחל, עוד אין נחל, עוד אין את הרעיון הזה, אבל הקיבוצים שכאן, כל אותם קיבוצים שדיברנו, תקועים. הנגב נכנס למצב שהוא טוב. סוג של כיס. הנה יש לנו פה מפה, שפה אפשר לראות שני גושים קיים, שהם היישובים היהודיים. נראה לכאן. הגוש הדרומי, זה היישובים שדיברנו עליהם, יש מסדרון לבן, קרי כוחות אויב, קרי שטח ושטחה, מי הוא המסדרון הזה? כיס פלוג'ה. פלוג'ה.
לא, דו דווקא, בסדר, כולל גם כיס, אבל הוא עוד לא כיס עדיין, הוא עדיין לא כיס. עוד לא עשינו ממנו. מג'דל, פלוג'ה, וג'וברין, רמת רחל. זה הטריז שהמצרים שמו לנו. תוצאה מזה הנגב נכנס למצור. אוקיי? לכן כל הצירים של התנועה, המעטים, יש ציר אחד על ציר החוף, שכולו יישובים ערביים, ממג'דל דרומה, לא ניתן לשימוש כמעט בכלל. יש פה ניסיונות בודדים שנתקלים תמיד באסונות, בהרוגים, פצועים, בהתקעות של כלי רכב, ואובדן של כלי רכב משוריינים ואוטובוסים. ויש ציר פנימי, שזה הציר הזה שבא מגבעת ארנון, מצומת גבעתי לכיוון גבים. כן? הציר הזה, גם הוא לא הכי נוח. יש קאוקבה, יש חוליקת, ובעיקר יש את ברר. או ברואר, שמשמרת כנראה את השם של היישוב התלמודי היהודי ברור חייל. לא ניכנס, זה לא המקום להיכנס לעניין למה אור הנר וברור חייל, נורא נקף, ומורי דרך בטח עושים איזה צימס, אבל זה לא לעניין. כרגע רק מזכיר שמי שרוצה לבדוק, יבדוק מה הקשר בין ברור חייל לאור הנר, למה הם שני קיבוצים סמוכים ומה משמעות השמות. זה נשען על סוגיה בתלמוד. לא, אבל זה לא הסיבה. זה הסיבה של הגושים החברתיים. חשבתי שזה קשור לאסדו. לא. קודם כל אני אומר לכם משהו שלי היה יחסית חדש, ברור חייל, שהיה כרגע הנושא, כמה ב-19 באפריל 48, ערב הקמת המדינה, ואז בשיאה נמצא בשיאו המאבק על הדרכים. ואנשים פה בדורות, ברוחמה, ויותר מדרום להם, פשוט חנוקים. הנגב נמצא בתוך כיס כזה, התנועה מאוד קשה, כי בורר חופרת לרוחב הכביש תעלות מאוד גדולות, מניחים מחסומים גדולים, מניחים מיקוש, וכל יומיים שלושה יוצאת שיירה. כל היישובים פה הם קטנים מאוד. הגוש מדרום לנו סדר גודל של בערך 400 נפש. וזה לא, הם תלויים לכל דבר בצפון, או במרכז אם אתם רוצים. לפחות בכפר ורבור. ולכן חייבים להניע כל הזמן שיירות על שיירות על שיירות שיוצאות בבסיסן מרחובות, שוב, לא רק לירושלים, מרחובות, ומקבלות איזשהו צורת שטח כינוס והתארגנות או בכפר ורבורג או בנגבה, ועוברות את הדרך הזאת. לוקח לפי יומן שמפורסם בתוך העידן 6, יש יומן מרכז קטעים של שלושה חברי קיבוץ דורות, שמספרים על פרק הזמן הזה מה... חפטת בנובמבר, ה-29 בנובמבר, יותר בעברית יותר נכונה, כי זה עירוב של לעז ונשלט איזה מוזר. אז מה-29 בנובמבר ואילך, המאבק על הדרכים עד התפיסה של היישובים האלה במבצע ברק, מצפון לנו לכיוון רחובות, הוא נורא ולוקח 4 שעות. מספרים שם על שיירה שעוררה דאגה עצומה פה בדורות, שהגיעה מרחובות. רחובות הייתה גם הבסיס לילודה של הנגב. רחובות הייתה, איפה שגם ידידנו אבישי נולד, הייתה מחלקת היולדות של כל אזור הדרום, והמושבות שבאות בסמוך לרחובות. כולם נולדו שם. אם אתם רוצים, ברחוב בנימין. הבניין עומד עוד. הוא כבר לא בית יולדות, אבל הוא עומד. איזה מספר ברחוב בנימין? אני לא יודע את המספר, במעלה, ליד, מול בית הכנסת. אוקיי, אוקיי. מול בית הכנסת הגדול, אוהל שרה. יש שם בית יעקב או משהו. כן, היום זה שייך לחרדים. אבל הוא משוקם, משופץ, ובתפקד, לא כבית יולדות. בכל אופן, היולדות שלהם, הם מצפים להם בחרדה עם העוללים האלה, עם התינוקות, והם עושים את הדרך 4 שעות. וכמובן שרוב הזמן מוקדש למעבר בקטע מצומת, מה שיקרה לימים, צומת גבעתי, בעיקר ליד ברר, שם העיקר הבעיות. ולכן, אחרי כל מיני ניסיונות שלא נעמוד עליהם כאן, מנסים להקים דרך בורמה לנגב. יש כמה מקומות של דרך בורמה, גם המצרים יקימו לעצמם לימים, סוף סוף שיהיו להם בעיות דרך בורמה משלהם. והדרך בורמה הזאת היא פשוט עוקף ברר, עוקף אותה על שטחים של הקרן הקיימת, ומעניין, לא היה אז מנהל אזרחי, אבל ברוב השתדלו תמיד לעשות דברים על דברים רשומים בטאבו. אולי בגלל הבריטים, לא להרגיז אותם. ואז פרצו דרך עוקבת ממזרח לברר. וממזרח למקום, לנקודה היום של ברור חייל. ב-19 לאפריל, כמו שאמרתי, יקום היישוב הזה על ידי סוג של נחליים, סוג של לוחמים, שהולכים ומתיישבים שם. והם לאט לאט יטפלו בברר.
שלב ראשון יטרידו אותם באש, יגרשו אותם מהשדות, לא ייתנו להם לקצור. קיצור, הם יתחילו להבין שזה לא פשוט, זה לא רק לראות ביהודים ולצחוק, אלא הם מתחילים לשלם מחיר, ולאט לאט הם בסופו של דבר יגרמו לזה שברר תיעלם משם. ואז הם פחות או יותר ייכנסו להתיישב, לא על אדמות, לא ממש על אדמות ברר, אבל סמוך לכביש ליד ברר. וזה יקרה בשנת 50 בערך או משהו כזה. ברור חייל בשכבה הראשונה, בניגוד לברזיליהו שאתם מדברים אליה, שהיא נכונה לכשעצמה, הוקמה על ידי יהדות מצרים, וזה די נדיר שהם הלכו לקיבוצים, אבל זה קרה. ועדיין אפשר למצוא מצרים, יהודים מצרים טובים שם, וגם אשתי היא ממוצא מצרי. אז משהו גם לטובת העדה הזאת. עכשיו, זה לגבי נושא ההתיישבות. לגבי דורות, דורות עצמה נוסדה אמרנו ב-41. שם שלה הוא שם סמלי, נשמע כשם סמלי, שם שיש לו משמעות של הלכה מדור לדור וכדומה, היינו מקבלים אותו ברצון את השם הזה. אבל לא, השם הזה נועד להנציח אנשים שנהרגו. אבל הם נהרגו בתאונת דרכים. דורות זה ראשי תיבות של שמות פרטיים, של חברים במשפחה אחת, משפחת עוז, ה' ו' ז'. הדלת היא כנגד דוב הוז, אבי המשפחה. הדלת והוו, דוב בעברית מלאה, ואחר כך רבקה, האם, ותרצה, אוקיי? דוב, רבקה ותרצה, דורות. למשפחת הוז, הם נהרגו בשנת 40, קצת מדרום לצומת בדלית, בצד מערב, ממול לפרדסיה. ליד קרוב, ממש רואים את נורדיה.